said something? Aurore, Kofiol, ארבע עשרה שורות לפני הסוף, המוסר האישי והפרטי. הוא מסביר כאן את התמורה בארץ ישראל והאידאל העליון, אידאה אלוקית. בגלות והכנה בבית שני, האידאה הדתית. מה ההבדל? אידאה אלוקית רומם את כל האומה, כל המין האנושי, כל המציאות, כל ההוויה, שהכל יהיה מחובר אל ריבונו של עולם. ובשלב זה, מה שמדובר כאן, החיים הלאומיים. שהחיים הלאומיים יהיו מחוברים עם החיים האלוקיים. אבל נכשלנו, נפלנו, ועכשיו בגלות יש במקום זה אידאה דתית. אידאה דתית זה אדם פרטי, ישר, טהור, קדוש, מנהל את חייו על פי דבר השם. עד שתיגמר הגלות, ולאט לאט נחזור לידי אלוקית. המוסר האישי, עכשיו מדינת ישראל היא לא מתנהלת על פי דבר השם, אבל לא נגד. כלומר, תפקיד הדתיים כרגע במדינה זה מקש. מקש. לא מקש פה, בצבא, משגיח כשרות. משגיח כשרות. בזכות משגיח הכשרות, האוכל הוא כשר. זה דבר גדול בעצמו. כמובן, לא רק מקש של כשרות האוכל, של השבת, של הנישואים. אם לא יהיה מקש, הכל ירד לטמיון. אבל זה עוד לא, וגם זה לא, זו לא מלאכה קלה, להיות מקש של המדינה. גם לפעמים המקש הוא מעצבן, כי הוא לא נותן לערבב את הכלים וכו' וכו', אבל זה עבודתו, לשמור הכל בקשרות. טוב, המוסר האישי הפרטי. האדם הפרטי צריך להיות מוסרי. ומה יהיה עם האומה? הוא לא יכול לעשות כלום. הדאגה לחיי הנצח האישיים הפרטיים, שמה שנקרא עולם הבא. מה המטרה שלך? עולם הבא. אלו דברים שאדם אוכל פירות בעולם הזה, קרן קיימת לעולם הבא, להביא לעולם הבא. העולם הזה הוא עולם מאוד בעייתי, שלא יכול להיות מטרת היקום בבריאה, אלא מטרה זה העולם הבא. זה הפרוסדור, זה הטרקלין, מסילת ישרים פרק א'. אתה צריך להחזיק מעמד בפרוסדור ותגיע לטרקלין.
בידי האלוקית, הטרקלין הוא פה. הכל מלא אור אלוקי פה. והתהלכתי בתוככם פה. אבל עכשיו אנחנו בגלות או בהכנה לגלות. ולכן הפרט, הדיוק הפרטי, שכל מעשה בודד, כל מצווה, צריך לדייק בכל מצווה. לדייק קלה כחמורה. המקושר ברוח הכללי, כמובן. המעשה הפרטי הזה הוא נובע מן הכלל. הוא נובע, הוא סניף קטן קטן מהידיעה האלוקית. אבל כרגע הוא מתכנס בפרטיותו. התבססו יפה על פי הופעה האלוקית המוקטנת, המיוחדת לצד הפרטיות. יש הופעה אלוקית גדולה, יש הופעה אלוקית מוקטנת. יש מדרגות בגילוי השם בעולם. התיאור שיש כאן, מוסר אישי פרטי, דגל הזה, זה נקרא בימינו חרדי. 2000 שנה היינו חרדים. וגם היום אנחנו צריכים להיות חרדים. חרדים ולהוסיף לאט לאט עוד קומה של דאגה לכלל. צריך להיות עוד יותר חרדים מחרדים. כלומר, כל מה שהחרדים עשו 2000 שנה ועושים היום, הכל נכון, הכל מדויק. לא צריך לשנות פירור, אלא צריך להוסיף עוד קומה, או ליתר דיוק, להחזיר עוד קומה שנעלמה. כי החרדים אומרים, מה אתם ממציאים דברים? אסור להמציא דברים חדשים. זה לא חדש, זה ישן. זה ישן שהיינו אנוסים לעזוב אותו. זה לא חדש. אנשים גרים בסיביר, אין שם 4 מינים. יום אחד מישהו מביא 4 מינים. מה אתה מחדש דברים רפורמי? אני לא מחדש דברים. זה דבר ישן, לא יכולנו, עכשיו יכולים. מה אתה מחדש דברים שצריך לעלות לארץ? אני לא מחדש, תמיד זה היה צריך לעלות לארץ, אבל עובדה, גדול עולם לנו. לא יכלו, לא יכלו, היו אנוסים, עכשיו יכולים, צריך לעלות. אז זה נקרא חרדים. מעמדם. אז אם כל מה שהחרדים עושים צריך לעשות כמותם, אז צריך ללבוש כיפה שחורה ומגבעת. זה פרטים קטנים, לא חשובים. אבל יש הרבה, הרב קוק הלך עם מעיל שחור וכזה ספודיק. הרב ציודה הלך עם מעיל שחור וכיפה שחורה וכובע. ועוד רבנים הולכים ככה, אבל זה דברים קטנים. זה לא להתאפס לפרטים. הרבה דברים, מקפיד על קלה כחמורה, דברים ללמוד תורה כל רגע פנוי, על זה הרבה דברים, לא על הפרטים האלה. סבתא שלי הציעו לה שידוך בחור, אבל ההורים התנגדו, כי היה לו קמט באמצע הכובע. מבינים? הלכו עם כובע כזה עגול, מודרני, קמט.
יש לו קמת בכובע. הוא מודרני, הוא רפור, לא יודע מה הוא. ולכן נדחה על הסף. בגלל קמת בכובע. בסדר, זה לא... דברים עומדים ברומו של עולם, אם יש קמת בכובע או לא. מי הולך עם קמת בכובע? חב"ד הולכים עם קמת בכובע. וגם רבנים מתנגדים, חלק הולכים עם קמת בכובע. רבנים חסידים לא הולכים עם קמת בכובע. אבל זה היה אזור חסידי. לא הלכו עם קמת בכובע. אני מזהיר. אם יהיה פה תלמיד עם קמת בכובע, שלא ישאל שאלות אם מאחלים לו לעבור לישיבה אחרת. טוב, נראה. לא, אף אחד קמת בכובע. זה דברים לא חשובים. לא צריך להתאפס לזה. דברים החשובים אמרנו מה זה. מעמדם המבוצר באומה. מעמדם של מי? של אותם היהודים. שקימו תורה ומצוות פרטיים, במסירות עצומה ובדייקנות עצומה. נתן לה כוח רב. זה מה שנתן לה אומה כוח. כי חיי הכלל היו מפורקים לגמרי. אבל הפרטים היו הרבה. הרבה תלמידי חכמים. והכין לה כלכלה רבה. מזון רוחני רב. מה שהחזיק את האומה כל הדורות זה אותם היהודים ירא שמיים. הצדיקים שתוכל לצאת איתה גם ימי גלותה ונדודה. אם אתה מדבר על קדושת הכלל ועכשיו יוצאים לגלות, אין מה לדבר על קדושת הכלל, כי אין כלל, אין מדינה, אין אומה, אנחנו המפוזר ומפורד. מהר"ל, הקדמה לספר נצח ישראל. עם יכול להיות טבעי, לא טבעי. שלושה תנאים. טבעי בארצו, עצמאי וביחד. כל היהודים ביחד, בארץ ועצמאים. אם לא, זה עם לא טבעי. זה עם חולה. אז מה בקדושת הכלל? אסור. אם אתה תתלהם מקדושת הכלל, אז מי זה היה הכלל? גרמניה, אמריקה. זה יהיה הכלל. מה זה, אתה מטורף? נגמר. כל מה שנשאר זה קדושת הפרט. שהיא קטנה קטנה, פנס. לא אור שמש, אלא פנס. אבל תגיד תודה שיש פנס. אם אין פנס, אתה יכול ליפול לתוך הבור. הרבה פנסים. בימי גלותה ונדודה. פה יהודי, פה יהודי, פה יהודי. התורה הפכה לתורה כיס, שכל אחד יכול לקחת אותה בכל מקום. תמורה עצומה. מתי יחלה התמורה הזאת? בזמן בית שני. אף על פי בבית שני היינו יחד. עצמאים, חצי חצי. כולנו יחד, חלק בארץ, חלק בגלות, הרבה היו פה. בארצנו, כן, בארצנו. אבל הגלות חיכתה לנו, ולכן אז היה המעבר הזה אל קדושת הפרט. רגע, ובזמן בית ראשון לא הייתה קדושת הפרט?
תשובה. א', לא הייתה. ולכן הכל התפרק. ב', זה אמור להיות. זה אמור להיות קדושת הפרט פי אלף משהו בגלות. כי כל האומה מהירה בשמש עצומה אדירה. אז בני, הוא הזכיר קודם, שרגא בטהרה, זה בעמוד שלנו, נר בצהריים. בזמן דוד ושלמה, הפרט היה יכול לטפס לילה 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 מכל צדיק בדורות אחר כך. באמת זה בא לידי ביטוי, למשל, בית המקדש. אתה יודע מה זה בית המקדש? אומר ספר הכוזרי, אדם נכנס שם, אם הוא ראוי, הוא יוצא בעל רוח הקודש. בית המקדש. בית המקדש זה לא טיילת הר הבית לזוגות מואבים. זה מקום איום ונורא. אחרי נורא המקום הזה, זה בית אלוקים וזה שער השמיים. ואני לא אנוכי לא ידעתי. הייתי יודע, הייתי ישן. זה, והיו נביאים, והיה סנהדרין. גם בזמן בישיני היו נביאים, לא אותה מדרגה, לא אותה מדרגת סנהדרין. מלך, איזו מלכים, במצב רעוע וגרוע. אם כן, קדושת הפרט, אפשר לשים בתיק וללכת. הצבא יתפרק. אי אפשר לומר באוכל, אתה לוקח את התותח, אתה לוקח את הטנק. אי אפשר. יכול לקחת אקדח בכיס. אולי יכול לקחת רובה. מקלעון כבר מתחיל להיות כבד, לסחוב. זה נקל, נשק קל. יכול ללכת. היו בצבאות, מה שהיה נקרא, חיל רגלי מעופף. זאת אומרת, חיל רגלי בלי ציוד. רק ציוד אישי. ציוד אישי קל. אז כמובן לא היה להם תותחים וזה וזה, אבל יכלו לעבור מהר, ממקום למקום, ולהפתיע את האויב. אז זה נקרא חיל רגלי מעופף. אז זהו, נהפכנו לחיל רגלי מעופף. וגם עם זה אפשר להכחיל הכי הקרבות. שתיים, גם יכשיר לה את הדרך כדי שתוכל לבוא בהדרגה על ידי מהלך מסובך ומסובב אל המטרה העליונה שהידי האלוקית תשוב להופיע בקרבה בעצם עוז גבורתה אחרי שיוכשר העם אל שאיפתו הברורה כמו לאור שנים קדמוניות. זה הדבר השני. דבר ראשון זה לשרוד בגלות בקדושה וטהרה. ב' זה לחזור מהגלות אל ארץ ישראל. כלומר, האידאה הדתית היא החיים, האידאה האלוקית היא השאיפה. איך בדיוק מהגלות נחזור, איך? מהלך מסובך ומסובב. זה מסובב. זאת אומרת, תמיד תלמידי החכמים בכל דור ודור ידעו שהגלות זה זמני. ידעו ש... המצוות בחוץ לארץ זה הציבי לך ציונים. ידעו ספר הכוזרי שהמצוות בגלות זה עץ במדבר, הכנה לעץ בפרדס, הסמג
רבי משה מקוסי, היה חותם. משה מגלות ירושלים אשר בצרפת. ידעו שזה גלות. תמיד התפללו השיבה שופטינו ותחזן עינינו. ידעו. ידעו והכינו. חלק ממצוות התלויות בארץ אפילו קיימו. גם פה קיימו תרומות ומעשרות. ומה אתה עושה עם זה? עם התרומות? שם בשקית ניילון לפח. אז מה זה שווה? אתה לא נותן לכהן, לא. זכר. זכר זה לא נוסטלגיה בגרידה. זכר זה מופנה אל העתיד. זה יהיה. תמיד ידעו שאנחנו מסתכלים אל העתיד. גדול הוא עברנו, עוד יותר גדול הוא עתידנו. ונחזור וכו'. זאת אומרת, משמרת. בפועל על אש קטנה ובמשמרת מעלצית אש גדולה. זה מה שעשו תלמידי החכמים. א', שמרו בגלות, ב', גם יכשיר לה את הדרך כדי שתוכל לבוא בדרגה על ידי מלאך מסובב. הוא מסובך ומסובב אל המטרה העליונה, שהאידאה האלוקית תשוב להופיע בקרבה. בעצם עוז גבורתה, כי האידאה הדתית זה אידאה אלוקית מוקטנת, אור אלוקי קטן, אחרי שיוכשר העם ואת שאיפתו הברורה. בגלות נוכשר. איך נוכשר? על ידי הצרות, על ידי היסורים. זו דרך קשה, אבל זו הדרך. ונוכשר. מתי נדע שהוכשרנו? זה פשוט. האדם הוא בבית, הגלות זה בית חולים. האדם הוא בבית חולים. עד שיום אחד נמאס לי להיות בבית חולים. נמאס לי. זה סימן שהוא בריא. בריא. צריך החלמה וזה וזה, אבל נמאס לו. אורחם הקדוש סוף פרשת וחוקותיי, איך תבוא הגאולה? עם ישראל יגיד, נמאס לנו ללקד פירורים תחת שולחנם של אחרים, ויתעורר החשק, החשק לחזור לארץ ישראל. לפני 250 שנה בערך. הוא היה אחד מענקי עולם, היה במרוקו. עלה לארץ. יהיה יתעורר החשק. בזמנו עוד לא יתעורר החשק. הכוונה לא החשק שלו, החשק של כלל ישראל. והנה יתעורר החשק. לפני 150 שנה בערך, מה שנקרא עלייה ראשונה. תף, רש, מם, א', תפרש מ"א, תפרש פ', 140 שנה. עלייה ראשונה. כלל ישראל. אחר כך עליית התימנים. תפרש מ"ב, תמר, בית תמר, אלה בית תמר. ועלייה שלישית, רביעית, ועוד, ועוד, ועוד. כל פעם אחרים, אחרים. התעורר החשק. אפשר לקרוא לזה חשק, אפשר לקרוא לזה תשוקה, אפשר לקרוא לזה בעברית מודרנית התנועה הציונית. תנועה זה דבר שיש לו דחף פנימי עצמי, הולך וגובר. כן. זה שעולים יותר ויותר גויים, פחות ופחות יהודים ומעורבבים, בוא נגיד. זה דבר לא טוב, אבל זה לא קשור לענייננו. אמרתי שהחשק התעורר. שאלנו שאלה, איך אתה יודע
שהגיע הזמן. תשובה, כשמתעורר החשק. גויים עולים, כי פה נוח להם. מה הפלא בזה? אם מחר אתה פותח שערי הארץ, מגיע לך פה מיליארד אנשים. אבל מה זה קשור לעניינים? השאלה הייתה, מה הסימן? החשק. כן. מה שבשיר השירים, עד שתחפץ, זה ההתעוררות של העם? כן, התעוררו והתעוררו את האהבה עד שתחפץ. עכשיו, האהבה תחפץ. אי אפשר בכוח, וכו'. יחידים תמיד עלו לארץ. אבל, והיו יחידים מאוד. עלייה הכי גדולה בהיסטוריה. תלמידי התוספות. 300 תוספותים. רבי יחיאל מפריז, רבי נתן הכהן מלוניל, כי זה היה צלח הדין. רמב״ם צלח הדין. צלח הדין אמר, מי שרוצה, שיעלה. עלו 300. אבל הערבים הרגו אותם. וגם לא ימנם לאכול. אז חזרו לצרפת. חוץ ממעטים שנשארו. אחר כך הייתה עליית הספרדים, רבי יוסף קארו וכו'. גם זה היה טיפין טיפין, אבל לא חזרו. היו יותר ויותר ויותר ספרדים. רבי יוסף קארו בא ברגל, לא זוכר מה, לקח לו שנתיים לעלות ברגל. אז היו ספרדים. אז הספרדים, אז היו בארץ אשכנזים ותיקים וספרדים חדשים. הספרדים קראו לאשכנזים פרנקים, כי הם היו מפרנקיה. פרנקיה זה צרפת. פרנקים זה צרפתים. אז הספרדים קראו לאשכנזים פרנקים. אחר כך הגיעו שוב אשכנזים. השלב וכו' וכו'. הם ראו פה בארץ שני סוגי יהודים, ותיקים ותיקים ויותר חדשים. והיותר חדשים קראו לוותיקים פרנקים. אז הם השתמשו בביטוי פרנקים לכנות את הוותיקים. אז הם כינו פרנקים גם את האשכנזים תוספותים וגם את הספרדים. רבי יוסף קארו, אבל הרוב היו ספרדים. אז בסוף הביטוי פרנקים עבר לספרדים. עכשיו בימינו אשכנזים אומרים הפרנק. הפרנק זה ספרדי. אבל זה לא נכון. פרנק זה צרפתי. והם היו אשכנזים. אבל בגלל שיש בזה, אז הם משקרים, הם אומרים, ספרדים פרנקים. לכן נסעתי אתמול לצרפת להביא פרנקים לארץ שהם ספרדים. אז עכשיו יהיו פרנקים ספרדים. אחרי זה יוצא שקר. שקר. אבל כל אלה... התוספות ואשכנזים ותלמידי השלב ותלמידי הגרא, תלמידי הגרא 800, אף פעם לא עלו כל כך הרבה, אבל זה לא כלל ישראל. ובשנת תרמ"א עלייה ראשונה, עלייה שנייה, עלייה שלישית, רביעית, חמישית, פם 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 פם. זה הסימן שמה? שם מוכשר. מוכשר זה לא אומר שהוא כבר עושה. כן. הילד הזה, בן 3, הוא מוכשר במוזיקה. טוב, שילך לנגן בקונצרט. עוד לא. אבל הוא מוכשר. אם הוא יעבוד, הוא יוכל לנגן. כי מעולם התכסיס יוכשר את שאיפתו הברורה. כי מעולם השם כאן יש. זהו החינוך
הגדול והארוך. חינוך גדול וארוך של מה? לחזור מהאידאה הדתית המוקטנת אל האידאה האלוקית הגדולה והרחבה. קודם הוא קרא לזה מהלך מסובך ומסובב, עכשיו הוא קורא לזה חינוך גדול וארוך של הרחבת התכסיס. תכסיס זה לא כמו עברית מודרנית תחבולה, תכסיס זה תכנון, ארגון. תכסיס הדתי והשפעתו, עוד פעם הוא מגדיר מה זה להיות דתי, ואנחנו יודעים מה זה דתי, שולחן ערוך, זהו, זה דתי. הרמב״ם זה יותר, כי ברמב״ם יש הלכות קורבנות, הלכות מלאכים, הלכות נבואה, זה יותר מדתי. הרמב״ם יש הכל. שולחן ערוך, הגדרה, הלכות שנוהגות בימינו. מה זה בימינו? בגלות. אז הדתי והשפעתו, מה זה דתי? המון דקדוקי תורה, צריך לדייק היטב כל פרט של תורה, ודקדוקי סופרים, ומדרבנן, חדשים, גם ישנים, הלכות ישנות, הלכות חדשות. מה זה הלכות חדשות? חנוכה, חדש, תקנות, מוקצה, בית. בבית המקדש הראשון, כשהייתה נבואה, לא הייתה, זאת אומרת, לא הייתה דת. אז זה אמר דבר, שאלנו את זה קודם. האם בזמן בית ראשון לא היו מצוות ככה בפלוטרופיה? כן, שאלנו, האם בזמן בית ראשון לא היו חרדים וכו'. אמרנו, היו פי אלף. היו פי אלף. יותר קדושה, יותר טהרה. אבל זה היה מתוך רוממות כללית כוללת, מתוך דבקות אלוקית וכו'. ובוודאי שהקימו כל פרט ופרט. אבל זה התחיל מתרוממות, זה כאילו אתה פוגש ויש וזה בחור טוב, כן, ברוך השם, עשה בר מצווה לפני שבועיים, הוא מקפיד על כל דבר ודבר. והוא? מי הוא? הרמב״ם? הוא גם מקפיד על כל דבר ודבר. מה אתה אומר שטויות? אז הוא לא מקפיד. זה לא שהוא מקפיד כל דבר ודבר, הוא בעולמות אחרים. ממילא הוא מקפיד על כל דבר. זה דבר שזרם באורח טבעי. אתה לומד לנהוג על רכב. אתה בלחץ אטומי. פה יש הגה, פה יש פדלים, פה יש זה, פה יש זה. רכב ממול, רכב מזמן, אתה יודע, בלחץ נפשי. אתה כבר נוהג כמה שנים, אתה נוהג בלי לחשוב, זה טבעי כל התנועות. אז אתה לא מקפיד על הפרטים, בדיוק אתה מקפיד אם לא תיכנס לקיר. אבל זה נובע באופן טבעי מזה שאדם הוא שייך לזה, וזה בית ראשון. בצירוף, עוד פעם, זה החלק הראשון. זה המעשי, ועכשיו הצד הרוחני, האמוני, בצירוף דאגת חיי הנצח האישיים, האישית, הפרטית, המסייעתה. בשביל מה אנחנו מקיימים כל זה? בשביל עולם הבא. למה לא בשביל עולם הזה? כי העולם הזה זה אסון. העולם הזה לא שווה כלום. זה פח השפעה העולם הזה. מלא סבל, מלא עוול. נורא ויום העולם הזה. אפשר להתייאש? לא, לא להתייאש. נגיע לעולם הבא. תחזיק מעמד, אין לך העולם הבא. ספר קהלת מכשיר את האדם
להחזיק את להחזיק מעמד בעולם הזה על אף כל הקשיים וכל הבעיות וכל האכזבות, להחזיק מעמד. ובספר קהלת אומר, אני לא יכול לתת לך פתרון לכל השאלות שאתה שואל, למה אני סובל, מה עשיתי רע. אין לי פתרון בשבילך בעולם הזה, הפתרון הוא בעולם הבא. אבל אתן לך פתרון לשרוד, להחזיק מעמד בעולם הזה. קושיה. החוקרים השטחיים אומרים, אם כן, ספר קהלת זה לא שלמה המלך כתב, זה יותר מאוחר, שהיינו במצב של צרות ובעיות. תשובה, שלמה המלך היה חכם, שכחתם? הוא גם ידע את הבעיות, לא רק שיש, אלא שיהיו, בסדר? אל תבלבל במוח. נכון? הוא טיפל בבעיות שבזמנו עוד לא היו קיימות. יש אומרים, יש שני ישעיהו. ישעיהו א', בזמן חזון ישעיהו, מה שחזם עם יותם אחז יחזקיהו, הוא זיהו יותם אחז יחזקיהו, מלכי יהודה. ישעיהו השני, שהוא חי בזמן, שהוא מדבר על כורש. זה 200 שנה אחר כך. תשובה, הוא היה נביא. שכחו שהוא היה נביא. אז אם הוא לא היה נביא, יעזר להיות שניים. אבל ישוע הנביא היה נביא. אתם הדתיים מאמינים בנבואה, כן? אז גם הוא ידע על בעיות שיהיו, על נערות בעבל, כתוב בתהילים. דוד ישב על נערות בבל? סימן שזה לא דוד שכתב. הוא היה נביא. גם הוא היה נביא? כן. יש לכם הרבה כאלה? לא. 60 ריבו בלבד. אבל תגיד תודה שלא כל ה-60 ריבו כתבו. רק 48 הם כתבו. אז הוא הנביא, כן. הקיצור, העולם הזה, הוא לא יכול לתת את הפתרון המושלם לכל מה שעובר על האדם. למה אני? למה אני חולה? למה לא התחתנתי? למה התחתנתי ואין לי ילדים? למה רוצים קטלוג של שרות שיש בעולם הזה? למה? מה עשיתי? אמר לו ספר קהלת, גמרת עם הקטלוג? כן. עכשיו, זה לא יעזור לגרד פצעים. נראה איך בתוך כל זה נפלס את הדרך של החטא ולמושר, את ללדת, את למות. אבל אני לא רוצה למות, לא שואלים אותך. אז עכשיו בואו נתקס את זה, איך למות. את לנטוע, את לקור נטוע, את זה, את זה, את זה. אתה לא קובע את העיתים. ולכן אני אעזור לך. איך להחזיק מעמד בתוך עולם הזה הקשה. אבל שיר השירים זה משהו אחר, זה הכל עליון נפלא וכו' וכו'. אז בספר קהלת בעולם הזה אני אסביר לך איך לשרוד, איך להפיק את המיטבי. יש לי אפילו פירוש של ספר קהלת. מה זה פירוש? זה שיעורים שנתתי.
זה שערך את השיעורים. לא יודע. היה לו משבר נורא בחיים. לא זוכר מה קרה לו. אז הוא החליט לערוך ספר קהלת, וספר קהלת חילץ אותו מן המשבר. סימן שזה עדיין פועל, ספר קהלת. והפתרון הגדול הסופי הוא בעולם הבא. אבל בזמן בית ראשון אני לא צריך עולם הבא. העולם הבא הוא פה. כשהחתן עומד תחת החופה עם הכלה, הוא בעולם הבא. הוא בעולם הבא עכשיו. גם הילד הקטן, בן 5, קיבל סוכריה על מקל. הוא בעולם הבא. מה צריך יותר? מה אפשר יותר? הוא בעולם הבא. והתהלכתי בתוככם והייתי לכם אלוקים. העולם הבא, ספר הזוהר, העולם ההולך הוא בא. אבל בגלות זה ממש לא העולם הבא. גם לגויים, קל וחומר לעם ישראל. אבל אפשר להציל חלקות. אידיאלית, עבודת השם. ואנחנו עם ישראל מומחים בזה. כי עברנו הרבה צרות. אבל ידענו לשרוד בתוך הצרות. ולהיות תמיד שמחים וכו'. אז דאגת חיי הנצח האישית הפרטית, המסייעתה. זה מסייע. כי אם לא, אני אומר, מה? בשביל מה אני עובד את השם? איך אומר הפסוק, הנביא אומר? כבדו עליי דבריכם. בני ישראל, זוכים, הפטרה, אתם באים אליי בתלונות, המצוות זה קשה, מה יוצא, ואתם מאשרים זידים. מלאכי ג' אתם מאשרים זידים. הזידים הם מלושרים, לא חסר להם כלום, ואנחנו עובדים את השם, אנחנו דפוקים לגמרי. אז אנחנו באים בתלונות אל הקדוש ברוך הוא. מלאכי זה הנביא, חזקו עליי דבריכם. זאת אומרת, אתם אומרים דברים חזקים, כוונה מוגזמים. חזקו עליי דבריכם, אמר השם. ואמרתם, מה דיברנו עליך? בשביל מה אנחנו בקשר איתך? אמרתם, שב עבוד אלוהים. מה יוצא לנו מכל המצוות שלך? ומה בצע כי שמרנו משמרתו? וכי הלכנו כדורנית, מסכנים, בחושר, מסירות נפש, מפני השם צבאות, מה יצא לנו מזה? ואתה אנחנו מאשרים זידים. הזידים, הם מאושרים. גם נבנו עושי רשע, גם בחנו אלוהים וימלטו. אז נדברו ירא השם, איש אל רעהו, ויקשב השם וישמע, ויכתב ספר זיכרון לפניו וחוט. תלמדו, תלמדו. ושבתם וראיתם בין צדיק לרשע, בין עובד אלוהים לאשר ועבדו. עוד מעט אתם תראו. מתי? כי בא, הנה בא, כי הנה היום בא בוער כתנור. והיו כל הזידים וכל הזירי שעה קש וליאת אותם היום הבא, אמר השם צבאות. יצחק, מי שיצחק אחרון, נראה מה יקורה לזידים. ואתם, זרחה לכם
יראה שמי שמש דקה ומרפא בכנפיה וכולו, ועשותם רשעים, מהרשעים תעשו עיסה. איך אומרים עברית? קציץ. אז אמרו, עשו עיסה. עיסה זה יותר מקציץ, זה דק. כי יהיו אפר תחת כפות רגליכם ביום אשר אני עושה, אמר השם צבאות. אוקיי? בסדר? זכרו תורת משה עבדי. אם כן, אנחנו מבינים שפה זה לא לונה פארק. וצריך לעבוד את השם. אבל יש תקווה, דאגת חיי נצח האישית הפרטית, המסייעתה. אחרת אי אפשר להחזיק מעמד. הגויים, האתאיסטים, הם באמת מסכנים. כי מה קורה אחר המוות? כלום. נגוז נעלם. זה מפחיד. איזה פחד מוות. אז האדם נעלם. אוי ובוי. פחד המוות שאופף אותם באופן מודע או לא מודע, זה דבר איום ונורא. אבל בלי שכבר אפיקור אמר, למה אתה מפחד מן המוות? כל זמן שאתה חי, הרי אתה חי, וכשאתה מת אתה כבר לא. הבנתם? אני לא הבנתי משהו. אבל אני לא. כן, אז אין מה לפחד מן המוות. אין מה לפחד מן המוות, אני מפחד שאני נמחק. נעלם. אין. החיים פרוסדור פרוסדור, פותח את הדלת. נבלע בתוהום. יש פילוסופים אמרו, מה אתה שובר את הראש על המוות? נחיה ונראה. כן, נראה מה? למה לא יודע מה? לא לחשוב. בשביל לא לחשוב. בינתיים נאכל, נשתה, נשחה. זה, נמות, וכולנו נמות. אל תעסוק בפלסף, אחרת תהרוס לעצמך את החיים. אבל זה לא כך. זוכרים את הגמרא ברכות פרק חתונה? וסמכו יותר מדי, שבר את הקד. בסוף אמרו לו לרב ינונה, הרב ישיר לנו שסיר, הרב ישיר לנו סולו יסיר. כן, ואתה ישב. אוי לנו כי נמות, אוי לנו כי נמות. זה מה שהוא שר בחתונה. אין לך את איזה שיר אחר אולי? לא, זה השיר. טוב, מה הפזמון? היא כבר, אז כבר, מה אנחנו יודעים? איפה התורה ואיפה המצוות שיגנו עלינו? מה אתם חושבים? שאם לא נדבר על המוות, אז המוות ייעלם? שבעיה שלא מדברים עליה, היא לא קיימת? זה לא עוזר. צריך לתפוס את השור בקרניים. יש דבר כזה מוות, אבל תורה ומצוות זה יגן. מזל טוב, חתן כלה, תזכו לעשות הרבה תורה ומצוות וכולו וכולו. ואז יש עולם הבא. אז זה תקוות העולם הבא שמסייעת עבודת השם הקשה, עולם קשה. טוב, עד כאן.